שאומרים להם לטבול, לשטוף את התמימות. ואני ביניהם ראיתי איזה אור, היה שחור. אחים כאור במרכז קליטה בטבריה, מנסים לקנות ולהיקלט, זה לא קל. אצל המדורה מעבר להרי החושך אל הרחוב המקומי הדיגיטלי המבובל, הם שנים חלמו על בית ועכשיו זו המציאות. גם בבית זה קורה, נמשך את הגלות. שחור אחים כאור יחפים בצד הדרך, מוליכים את אלבונם ברגל אל העיר. הם עומדים מול הבניין, הם עומדים מול לב של אבן, מחכים שתיפתח הדלת מבפנים. הם היו נאמנים, כן, הם חיכו לה לבשורה, ועכשיו מה שנשאר זו עבודה שחורה.